בראוניז זה תמיד טעים, נכון? תודו, בראוניז זה תמיד טעים, אבל בראוניז עם פקן זה עם מלא כמה שזה טעים, זה פשוט משדרג את הבראוניז באלף רמות מעל. אז מה שצריך זה לקחת שתי חבילות של שוקולד עם 100 גרם חמאה, אם אתם עושים חלבי אז תעשו שתי חבילות של שוקולד חלב עם חמאה, אם אתם עושים פעם ותעשו מריר עם נטורינה. לשים במיקרוגל, להמיס ביחד ולערבב את הכל היטב עד שהכל ככה נמס וטוב. להוסיף סוכר חום ולהוסיף כפית של נס קפה ועוד פעם לטרוף הכל היטב שלוש ביצים וגם אותם לטרוף כל פעם להוסיף ולטרוף ולהוסיף כוס של קמח מלח וקצת אבקת אפייה, עוד פעם לטרוף, להצליח לתת לכם כזה סמיך. זה מה שעושה את העוגה כל כך פאג'ית וטעימה. להעביר לתבנית ולסדר מעל פקן אבל המון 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 פקן להעפות את זה בתנור חצי שעה ולהוציא, וואו, תקשיבו, זה כל כך טעים, זה פשוט ביס מהחלומות.